שלום ושבת שלום לכולם ולכל מי שמנוי ורשום לבית חב"ד וירטואלי ביוטיוב. לחיים, לחיים ולברוכות. ההתוועדות וכל ההתוועדות שבעזרת השם יהיו אחרי ההתוועדות הזאת, כולם יהיו מוקדשים לרפואת רבת יהודית חיה. לחיים, לחיים ולברוכות. אז ההתוועדות הזאת היא התוועדות מאוד מיוחדת. למה? כי זה התוועדות של ערב שבת, נכון, לי"א ניסן. וכמו שאמרנו, שהיום הולדת של הרבי, זה לא רק, זה לא יום הולדת פרטי. יום הולדת של צדיק. ועל אחת כמה וכמה של אדמו"ר, ועל אחת כמה וכמה של רבי, ועל אחת כמה וכמה של ראש בני ישראל, אז זה לא התוועדות רק שלו, אלא זה בעצם יהיה התוועדות לכל המפעל הגדול שהרבי בנה וממשיך לבנות. כל הבתי חב"ד שיש, כולל הבית חב"ד הווירטואלי שלנו, שבעזרת השם עד ליום חמישי כבר, הבית חב"ד הוא יהיה על, הבית חב"ד יהיה על 770 מנויים בעזרת השם. אז אמרנו שהרבי אמר מזל בסוף למד בית בהתוועדות לכבוד היום הולדת שלו. המשל הזה זה משל על מלך. אמנם לא כמו המשל על המלך של בר, של אדמו"ר הזקן, של הרבי הראשון, של חב"ד, אבל זה גם כן משל על מלך. דרך אגב, בחסידות רוב המשלים זה על מלך.
אז המשרד יושב על מלך שהגיע לעיר שלו והכריז עצמה בניו של בחירות למלכות והוא כמובן הגיע עם כל הדוכנים וכל הפמלים שלו ואז הוא הכריז שלוש הבחירות למלכות וכל אחד בחר בשר אחר. היו כאלו שבחרו בשר הזה והיו כאלו שבחרו בשר הזה והיו כאלו שבחרו בכל מיני שרים. אבל היה שם פיקח אחד. חדיו חדיו ומיוחד. שאמר, אנו נוסד מלכה, אני בוחר במלך. למה? כי בסופו של דבר כל הדברים הם מתחשבים בסוף. ורק המלך לא. וגם כמו שאמרנו, שהרבי אומר, בעצם המלך אומר, שאנחנו, העם, מכתירים את המלך על ידי אחרון שיחי המלך. אז בעצם אנחנו מקבלים את המלכות שלו, של המלך. בעצם על ידי שאנחנו העם מכריזים לכי המלך, אז על ידי שאנחנו פועלים שהמלך שהרבי יהיה הרבה יותר חי והרבה יותר פעיל. וחוץ מזה, שזה שם את פרשת ויקרא, אלא זה גם שם את הגדול לפני פסח, אז את סבת הגודל. ומה בעצם קרה בין סבת הגודל? אז בין סבת הגדול אז קרה את הנס הזה שהבחורים של המצרים הם נלחמו אחד עם השני
ובין עוד מעט היום מולדת של אבא שלנו. ובין צריך להביא לו מתנות. והרבי הוא לא רוצה מתנות גשמיות. הרבי רוצה מתנות רוחניות. אז המתנות שלנו, של בית חב"ד וירטואלי, בעזרת השם, עד יום חמישי, המטרה שלנו להגיע ל-770 מנויים. אז כל מי שרק יכול, אז... שלום, בוקר טוב. יקן לך בוקר היום? לא יודע. אז כל מי שרק יכול, אז... אז... אז תשתפו, וכמובן תשימו לייק ותירתמו כמנוי לבית חב"ד וירטואלי שלנו, ועל ידי זה שמשתפים את ההתוועדות הזאת. אז על ידי זה ככה, אז כל ההתוועדויות, אז על ידי זה, אז רואים את כל ההתוועדויות שלנו, וכמובן את כל השיעורים שלנו, ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת. התוועדות ערב שבת אחרון ליהודה ניסן. אנו נוסי מלכי. בסופו של דבר כל השרים הם מתחלפים ורק המלך לא. רק הרבי, הוא לא מתחלף אף פעם, ומה דר בוחיים, עשו בוחיים. וכמו שכתוב בגמרא שיעקב אבינו, הוא לא מת. אף על פי שקברו אותו וחמצו אותו והשפילו אותו, הוא לא מת. אותו דבר עם הרבי שליט"א. זה שאנחנו בגשמיות ראינו את ההלוויה. זה לא אומר שהרבי חס ושלום לא איתנו, אלא להפך. את הדבר הזה הרבה אומר לרבה הקודם.
תמיד איתנו ואיתנו, נעשה הרבה יותר חי. והרבה יותר פעיל בתוכנו. ידינו, ואתה כל היהודים. תגיד לי גם מה לשאול, מה לשאול. אני שוחק איתך, מה, אתה לא יודע מה לשאול. לפעמים לא, אתה רואה? ונגמור את הדבדות המיוחדת. הדבדות, ערב סבס הגודל, וערב סבס החונה ליהודה לפניצן. בתקווה גדולה, נזכה כולנו ביחד להתווהג עם הרבי עוד אפילו לפני, עוד אפילו לפני פסח עם הרבי בעיר הקודם, בער הקודם ובבית המקדות הנצליטי ותרחוף ומיד מנו לחיים, לחיים ולברוך.